אני יודע שדפקו לנו בדלת, אבל ראיתי את אימא שלי ואת אחותי הגדולה, כזה ממש ילד כבר צורחות. ואז כבר התחלתי להבין שכנראה זה משהו שקשור לאבא שלי. ואז החיילים באו וחיבקו, ואז אמרו שנהרג וזה, ולא קלטתי, לא קלטתי את זה באותו זמן. חודש אחרי שאבא שלי נהרג, אז הגיעו לנו מהארגון. הארגון בשבילי זה משהו חברתי שאתה מרגיש בו שווה, משהו שמחזק אותך נפשית ופיזית. אתה כל שנה מחכה כדי להיות בעצם חלק מהמשפחה הזאת, כדי לדבר איתם על דברים שאי אפשר לדבר איתם עם כולם. למשל, עם החברות שלי אני לא אדבר איתם, והם כמו המשפחה שלי שם. זה משהו שנותן מעטפת. כשקורה אסון כל כך גדול, העולם שלך ברגע נשבר לחתיכות. זה מאוד מאוד קשה אפילו לדעת איך לקום מזה. זה כמו ממש ללמוד ללכת בעולם חדש לגמרי ותוך מקום של משבר. הארגון נכנס לחיים שלנו בשלב מאוד מאוד מוקדם. זה אנשים שחוו את זה, שהיו שם, שיודעים, שעוטפים, שבאים במקום נותנים בעצם את כל העזרה והכלים ולהתמודד עם זה מהשלבים הראשונים, שאתה לגמרי אבוד ולגמרי לא יודע מה קורה סביבך. בלי הארגון הזה, אני חושב שפרות אני הייתי מאוד מבולבל והייתי גם מאוד מדחיק את כל הרגשות האלה והייתי מאוד יותר חשוך ויותר אפל, כי גם לא היה לי עם מי לדבר על זה. אם לא היה, לי זה היה מאוד קשה, כי אני לא יודעת איך הייתי מתמודדת עם זה ולשמוע את כל הדברים בבטן ושלא יהיה מישהו איתך. לי אישית זה נותן הרבה תמיכה. זה משהו שנותן הרבה כוח. אתה לא לבד בתוך ה... בלגן הזה. בלי הארגון הזה ובלי כל התמיכה שהוא נותן, אני לא חושב שהרבה ילדים בגילי היו מצליחים להמשיך לשמוח ולהמשיך ליהנות ולהמשיך את החיים שלהם בעצם.